אריאל, נשמה יפה. מזל טוב לבת מצווה. אני יודע איזה ילדה מיוחדת את, ואיזה משפחה יש לך, אז אני מאחל לך בריאות ושמחה. אני שרוף עלייך, שרוף על המשפחה שלך, נשיקות לכולם. מזל טוב. אריאל, מזל טוב, אושר כושר בריאות ויושר, שתמשיכי ותישארי כמו שאת, את הדודה הכי טובה בעולם, וכיף לי להיות איתך. אריאל, יש מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לאריאל. הנה בונו, הוא גם רוצה להגיד לך מזל טוב. בונו, בונו. מזל טוב, אריאלו, שתהני. וליני אומרת, הגוגי, הגוגי. טוב? ביי, ביי. מזל טוב, מזל טוב. אופיר, אלו, שהיקרה, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב לבת מצווה. שיהיה לך אושר, בריאות, הצלחה. שתהיי קטלנית כמו אבא של החבר שלי, אופיר. אחד הגברים זה. שיהיה לך מזל טוב. קצפות של אושר מתחת למיטה, שיהיה לך קצפות. אריאל, אריאל. אנחנו מתים עלייך, את הדודה הכי מתוקה והטובה בעולם. את הדודה, אני אוהב אותך, את הדודה הכי אהובה בעולם. אני אין לשיקות. עכשיו אתה, מה אתה אומר לה, אריאל? מזל טוב. מזל טוב. אני אוהב אותך. תעשו לה, מזל טוב אריאל. אריאל המאמן, את רציתי אחלה לך מלא מלא מזל טוב לבת מצווה שלך, אני מאחלת לך מלא בריאות, הצלחה ואושר, תקשימי את כל החלומות שלך, אני מסרת לך נשיקות. אריאל המקסימה, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב לבת מצווה שלך, המון אושר ובריאות והצלחה, גם ציון רוצה לאחל לך... היי, מה אני, מה המצב? המון מזל טוב, נשיקות. אריאל, אלוש היקרה, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב לכבוד הבת מצווה, המון בריאות, אושר, הצלחה, ומכל הלב, הלוואי וכל המשאלות שלך יתגשמו. תמשיכי להיות ילדה מתוקה ומדהימה כמו שאת, אוהב אותך מאוד, שיהיה המון המון מזל טוב.